שוב 30 מטר מתחת לאדמה. לרגע שיצאתי לנשום קצת אוויר, לראות קצת שמיים וקצת הכוכבים, תראה את זה. זה נטו בזכות בורא עולם, לא פחות, ובזכות החמאס. לרגע שיצאתי לנשום קצת אוויר, לראות קצת שמיים וקצת הכוכבים, הצה"ל החליט להפציץ אותי, פגע בבניין איפה שהייתי, ובזכות בורא עולם בנס הצלחנו להישאר בחיים. רק שריטות. רק השריטות, ואני יודע איך להעביר את זה. זה נטו בזכות בורא עולם, לא פחות, ובזכות החמאס. תסביר את זה. זה נטו בזכות בורא עולם, לא פחות, ובזכות החמאס שסיכן את עצמם גם והוציא אותנו והחזיר אותנו שוב מתחת לאדמה בגללכם, ממשלת ישראל. לרגע שיצאתי לנשום קצת אוויר, לראות קצת שמיים וקצת הכוכבים, הצה"ל החליט להפציץ אותי, פגע בבניין איפה שהייתי, ובזכות בורא עולם בנס הצלחנו להישאר בחיים. רק שריטות. רק השריטות, ואני יודע איך להעביר את זה. זה נטו בזכות בורא עולם, לא פחות, ובזכות החמאס שסיכן את עצמם גם והוציא אותנו והחזיר אותנו שוב מתחת לאדמה בגללכם, ממשלת ישראל. אני שוב 30 מטר מתחת לאדמה בקופסה מבטון, בלי לראות אור יום ובלי כלום ובלי תקווה לחזור הביתה ולראות את המשפחה שלי וילדים שלי. אז אני מבקש מכל עם ישראל, תעבדו ביחד, תלחמו, תיתנו לחץ, תעשו כל מה שצריך בשביל להשפיע על הממשלה שלנו, בשביל להשפיע על נשיא הממשלה. תחזירו אותנו הביתה, תחזיר אותנו לחיים, תחזיר אותנו. אנחנו פה מתים עם הדופק, אנחנו לא מרגישים בני אדם. חלאס, תחזיר אותנו הביתה. תחזירו אותנו הביתה. אל תאמינו מה שהמדינה מספרת לכם. הם מספרים לכם שהם לוחצים את חמאס, זה לא נכון. הנה הלחץ שלהם. זה הלחץ. זה הלחץ שהם לוחצים את חמאס. המקום שהיינו בו כבר לא בטוח. אין לנו מזרונים, אין לנו סמיכות, האוכל והמים עומדים להיגמר. ממשלת ישראל, אני דורש מכם, בבקשה, תיתנו למי שיצא מפה, לאסירים שהשתחררו, תיתנו להם לדבר, אל תסתמו להם את הפה. אתה היית פה איתנו, חווית איתנו הכל, אתה יודע מה עברנו. כשיצאת פה, אתה זוכר איך היינו נראים כמו שלדים, ועכשיו כשרק התחלנו להחזיר קצת את הבריאות שלנו, הממשלה שלנו מחזירה אותנו אחורה למצב הקודם.